להכין את עצמכם רגע. דרך אגב, נאום המעלית גם מאוד מתאים לאנשים שבוחרים בדרך עצמאית, מאוד מאוד טוב גם בתהליכים של נטוורקינג, בחיבורים בין אנשים, כשאתם רוצים לפנות למישהו ואתם רוצים לייצר רושם ראשוני, מאוד חשוב שתדעו להציג את עצמכם בצורה משכנעת וטובה שתשאיר וואו. ותאמינו לי שכל אחד ואחד מכם, אם אתם תשבו עם איש מקצוע טוב, יוכל להוציא את הכי טוב שלכם ולהביא את זה בצורה שתקדם אתכם. גם אם אתם כבר תקופה מחפשים וקצת איבדתם ביטחון, יש דרך לשבת, לראות את ההיסטוריה התעסוקתית שלכם ולהוציא משם את הכי טוב שלכם, כי אין דבר כזה, לא תשכנעו אותי אחרת, כל אחד ואחד מכם בפורום הזה מוכשר בדרכו. רק צריך לעשות עבודה נכונה. אז נאום המעלית ולענות לעצמכם, למה אני מתאים לתפקיד? לחשוב למה אתם בעצם מתאימים. מה אתם יודעים לעשות מעבר לדרישות התפקיד? מה מיוחד בכם? מה הערך המוסף שלכם? כי אתם לא כמו כל מועמד. כי תחשבו שכל אחד שמזמנים אותו מגיע עם הדרישות הרלוונטיות שכתובות בתיאור התפקיד. אבל פה חשוב להבין איפה אתם נותנים מעבר. מה הכישורים הנוספים שלכם? איזה ידע נוסף אתם מביאים? מה התכונות האופי המקדמות שלכם? איפה אתם יכולים לחסוך למעסיק כסף או לייצר לו ערך? זה המקום שלכם גם להבין או לחקור. למשל, הענף שלכם, אז ממה הענף סובל, או ממש מה אתם יכולים להביא כבנפיט. ושאלת $1,000,000,